מאזינים לרדיו החברתי הראשון. ועכשיו, האנשים להם חיכינו בהגשת איריס לונדון זולטי, כאן אצלנו ברדיו החברתי הראשון. אנשים להם חיכינו, הגיעו כבר לכאן, קרן אור מתוך ענן, מראה שבא הזמן, כמו פרחי הבא, על פני שדות שלפים, יודעים כיצד לשלוח עם הרוח עוד זרעים. הם לוחשים ערבות ומבקשים קרבה, בנחת מכינים עוד מקום לאהבה. חיבור נבנה מרגע של כנות, ושביל צדדי מוביל אל יופי ופשטות. אנשים חולמים, בוראים אפשרויות, מוצאים ביחד דרך וכוח לשנות, כמו גשמים רבים באים נאספים. ברור להם ולנו, יקרו דברים טובים. אחר צהריים נעים לכם, יום רביעי אחרי סערת הבחירות ומזג האוויר האביך בחוץ, אבל פה ברדיו החברתי הראשון תמיד נעים ורגוע ובהיר, ואנחנו פותחים עוד תוכנית של האנשים להם חיכינו. זו תוכנית שמפגישה אתכם מדי שבוע עם אנשים שחולמים ועושים למען החברה בישראל. והיום יש לי אורחת מתוקה ומקסימה עם פרויקט מרגש, שרק מלהתכונן לתוכנית הזאת אני דמעתי והתרגשתי, אז אני מקווה שאני אעמוד פה איתנה מול כל ההתרגשות שהולכת להיות לנו. מאי לוי, מפרויקט כל המלאכים. בקוף, נכון? כן, בקוף. הקול של המלאכים. אז אני מאוד מאוד אשמח אם תספרי לנו קצת על עצמך, שגם אני אכיר, ואחר כך נדבר על הפרויקט המיוחד והמקסים הזה, שאת שותפה לו. אז אני מאי, כמו שאמרת, בת 27. בלבד. בלבד. אני בהתנדבות, מנכ"ל עמותת קול המלאכים, שתכף נדבר עליה, ובמקביל אני גם מתמחה בתחום המשפט. סיימת. סיימתי את לימודי המשפטים שלך. כן, באוניברסיטת תל אביב, ועכשיו אני בהתמחות. במקום מאוד סוער בימים אלו. במיוחד היום, בכנסת, נכון? את עושה התמחות. כן, בייעוץ המשפטי, ואני מאוד שמחה על זה. כן. זהו, וחוץ מזה, מה עוד לספר? איפה גדלת? אוקיי. כמה את מחוברת לעשייה חברתית? אוקיי, אז גדלתי בהרבה מקומות, אבל בגיל מסוים ההורים התיישבו בקיסריה. ונראה לי ששם התחילה העשייה החברתית המרכזית שלי. אני גדלתי במקום שהוא קצת משונה, מה שנקרא, כאילו מבחינת המארג הסוציו-אקונומי באזור, אנחנו גובלים עם ג'יסר א-זרקא. שזה מעלה הרבה שאלות, ואני חושבת שבמיוחד כילד, ילדה מתבגרת, זה העלה אפילו יותר שאלות, כי הכל נורא מסקרן וחדש. ושם בעצם התחילה עשייה חברתית, שנורא רציתי לדעת מה קורה בצד השני, בצד שהוא מאוד שונה ממני בצורה שהיא כל כך רדיקלית, וכתבתי ספר בנושא. מה את אומרת? כן, ומשם התחילה העשייה החברתית שלי, נורא רציתי לפעול למען שוויון חברתי בכל תחום שאני יכולה. רגע, מה זה הספר? מה, אנחנו לא נדלג עליו ככה. איזה ספר כתבת? הספר נקרא גדר של תקווה. אוקיי. והוא מתאר
זה רומן או שזה... זה רומן נוער. רומן נוער? כן. והוא מתאר מפגש בין... מפגש לא נחמד במיוחד, האמת, בהתחלה, בין שתי קבוצות נוער מעבריה של הגדר או הסוללה שיש בינינו במציאות. ומשם מתפתחים קשרים, כי אנשים רואים אחד את השני בתור בני אדם פתאום, ולא בתור איזה משהו שאתה רואה בטלוויזיה, כילד שיכול לראות עוין. והם מתחילים להתכתב, כי הם שמים פשוט פתקים על הגדר, ומשם ככה נוצרת כל המערכת יחסים, וככה הסיפור מתמשך לו. וזהו, ואם... בסוף טוב, אני מניחה. טוב ומאתגר. אני חושבת שהוא מאתגר הרבה מאוד בני נוער, וגם זה בעיקר העניין. כאילו לא רציתי שהסוף יהיה מושלם, כן. כי רציתי לעורר... כי אין פה רומנטיקה. בדיוק. ונורא רציתי לעורר איזשהו כאב או בלבול בעיניהם של בני הנוער שקוראים את זה, ומשם אני עובדת למעשה. אני עושה גם בהתנדבות הרצאות, בבתי ספר, במתנסים. כתבנו מחזה לזה, המחזה הוצג בכמה תיאטראות. תקשיבי. ומשם הכל התחיל. ומשם הכל התחיל. אבל לא באנו לדבר על זה, אבל כן, משם הכל התחיל. זאת אומרת, מגיל צעיר יש לך מודעות לאחר, נגיד... כן, זה מאוד מאוד חשוב לי, והנושא הזה של מוגבלויות הגיע אליי בשלב טיפה יותר מאוחר, מוגבלויות, נגישות. פשוט התחלתי, נסעתי לטיול הגדול אחרי צבא, מה שנקרא, ופגשתי חבר'ה באקוודור, ונהיינו חברים, והם היו שני חבר'ה סטודנטים שהתחילו להתעסק בתחום הזה של נגישות, של לפתח דברים בתחום הנגישות, ואז ביחד גם יצרנו משהו... חבר'ה מישראל? לא. מאקוודור. מאקוודור. כן, וביחד יצרנו איזשהו פרויקט שהוא התחיל ללא מטרות רווח, עכשיו אנחנו באיזשהו תהליך שינוי, כדי לסייע לאנשים עם מוגבלויות ראייה קשות, מ-70% עד 100%. וואו. ואז ככה נכנסתי לעולם הזה של כאילו באמת מוגבלויות פיזיות. גם בטיול אחרי הצבא התעסקת בלפתור בעיות, ולעזור למי שאפשר. נראה לי שמשהו בי, בלב שלי, הוא כזה. נמשך לשם. אם אני רואה משהו שהוא בעיניי לא נכון, אני חייבת... לנסות לפחות. זה בדיוק התוכנית של האנשים האלה, שרואים משהו ומנסים. מנסים בקטן שלהם לסדר את זה. אנחנו לא תמיד מצליחים, אבל עדיף לנסות מאשר להתעלם ולהמשיך הלאה. אני כל כך מסכימה ומתרגשת ממה שאת אומרת. ואז, איך הגענו לאן שהגענו? איך הגענו, כן, זה באמת שאלה. הייתי בהנהלה של עמותה אחרת, שעקב הקורונה נסגרה. ואז חיפשתי באמת איפה, מה המקום הבא, מה הדבר הבא שאני אעשה, אני לא כל כך מסוגלת לשבת. וזה תוך כדי לימודי משפטים באוניברסיטת תל אביב. כן, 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 בדיוק. ואז פשוט אמרתי, טוב, אני אתעסק קצת באמנות שלי, במוזיקה שלי, נראה איזה, והלכתי לישראל כסיף. יש גם אמנות ומוזיקה. כן, אני כתבתי ספר, זה דברים שמאוד כזה אצלי. והלכתי לישראל כסיף, שהוא התברר לי, מי שייסד את העמותה. מה זה, איך הכרת אותו? הכרתי אותו כי כשהייתי ילדה, סיפורים, כשהייתי ילדה, אז הוא ניהל להקה שהייתי חברה בה. אוקיי. והלכתי... מה, הוא מוזיקאי? הוא מוזיקאי, הוא מנהל מוזיקאי. אז הלכתי אליו בכדי פשוט לפתח את המוזיקה שלי, את הכתיבה שלי, את ההלחנה שלי. מפה לשם מהר מאוד הבנתי שהוא ייסד את העמותה הזאת, והבנתי שהם במצוקה מאוד מאוד קשה בגלל הקורונה. כי זו עמותה של ילדים, אני שנייה אסביר על העמותה. כן, בדיוק רציתי לשאול. אז העמותה היא מרכז לאומנויות הבמה, לילדים עם צרכים מיוחדים, ולילדים שאין להם צרכים מיוחדים. וכל הרעיון... גם וגם, שילוב. שילוב, בדיוק. הרעיון המרכזי זה השילוב והשוויון. ואנחנו לא מתעלמים מזה שישנן מוגבלויות, אבל אנחנו לא שמים אותם במרכז. הרעיון הוא באמת לתת לכל ילד וילדה את התחושה שהם שווים, גם שווים כאילו, את יודעת. כן. משהו כזה טוב, וגם שווים בין שווים. ואומנות ממש מאפשרת את זה. נכון. כי כל אחד מצליח לבוא לידי ביטוי, אנחנו עובדים איתם על היכולות שלהם, אם זה בשירה, אם זה במשחק, אם זה בתנועה. אז העמותה שקמה
מה, לפני כמה שנים בערך? היא קמה ממש לפני, היא לא הייתה עמותה בהתחלה, היא קמה לפני בערך 3 שנים. וזו הייתה יוזמה שלו, של הבחור? של, כן, זו הייתה יוזמה של ישראל. כן. וכל האולפן שלו מלא בתמונות של הילדים. וואו. אז כן, אז ברגע איפה שהוא... איפה היא נמצאת פיזית? לאיזה אזור בארץ? זה נמצא בקיבוץ משמרות, אוקיי. ליד פרדס חנה קרקור. Mm-hmm. ואז אני מאוד התפעלתי, והוא הסביר לי את המצב, והיה לי כבר איזשהו ידע בתחום הזה של ניהול עמותות. אז אמרנו, יאללה, זה, בוא ניכנס לזה. ומאז אנחנו גם התחלנו לעשות הרצאות זום עם הילדים, שהם גם מסבירים על עצמם, וגם ישראל מסביר, ישראל בא מ... גם מאיזשהו רקע שבעצם הילדים מאוד עוזרים לו, שזה גם עניין, הילדים והאומנות ביחד, הוא יש לו פוסט טראומה מהצבא מאוד קשה, והילדים ממש מרים... מחזיקים אותה. לגמרי, לגמרי. כן. זה מדהים לראות את השיתוף פעולה ביניהם, זה משהו מאוד מאוד מיוחד, וזהו, ופשוט אנחנו עכשיו עושים גם... מופעי זום, גם ממש מופעים מלאים, יש לנו מחזמר, אז אנחנו העברנו, זה לקח לנו כמעט שנה להעביר את כל המחזמר להיות משהו שאנחנו יכולים לצלם. רגע, לפני שאנחנו מדברות ככה ממש על המתה, בואי נשמע משהו. מה את אומרת? כן, כן, מה מצוין. מה בא לך ממה ששלחת לי? נראה לי את השיר שלנו שנקרא כל המלאכים, כי זה השיר נושא של המחזמר. מתוך המחזמר. מתוך המחזמר שלנו. יאללה. עם לאה שבת, נכון? נכון, נכון. היא חברה היא, אליכם. כן. אז ילדי כל המלאכים עם לאה שבת בשיר כל המלאכים. כן. יש לי כל שם
איזה יופי. פשוט לשיר שיקשיבו לי, אני מאוד מזדהה עם המילים האלה. כן, זה, אני חושבת שכל השיר הזה מאוד מספר את, את הסיפור שלהם. והמחזמר עצמו, הוא מספר את, את כל התהליך של איך, איך הם הפכו להיות להקה, ואיך הם הפכו להגיע למצב כזה שהם עובדים ביחד. זה מחזמר ששווה לראות. איך אפשר לראות אותו, מי שמאזין לנו ורוצה לראות? בדרך כלל מזמינים אותנו. זה משהו כבר בלייב, לא ביוטיוב. לא, זה לא ביוטיוב, אנחנו או עושים את זה, היום יש לנו, אנחנו משתמשים באולפן טלוויזיה של אחד, של סליחה, אולפן שבו אנחנו, שמסייע לנו, שזה אולפני קלמנטינה במשמרות. ועוד אופציה זה שאנחנו מגיעים ועושים את זה בלייב. שבדרך כלל, כאילו, לפני הקורונה היינו עושים מופעים מאוד גדולים, היינו עושים את זה במתנסים, ואז היה באמת אירועים גדולים. אבל היום זה קצת שונה. כן, אבל זה חוזר. כן, בהחלט חוזר, וגם עכשיו התחלנו לעשות מופעי חצר וחתונות. מה את אומרת? אנחנו, כן, זו הדרך שלנו לגייס את הכסף, אנחנו, ככה אנחנו עובדים. אז מה בעצם יש? כמה ילדים, נגיד, לוקחים חלק בדבר הזה? אז יש לנו 15 ילדים קבועים בלהקה, שזה משתנה. זה להקה, זה לא בית ספר גדול, זה להקה? נכון. זו להקה אחת, אנחנו עובדים איתם על שירה, תנועה ומשחק. שזה גם ילדים עם מוגבלויות וגם ילדים ללא... נכון, נכון. והילדים עם המוגבלויות, אז זה התחיל מילדים עם, עם תסמונת דאון, שזה הסיפור של המחזמר. וילדים מדהימים ועם יכולות שמגיעים אדירות. שמגיעים מהסביבה? והם מגיעים גם מהסביבה, אבל גם מאוד רחוק. יש שמגיעים רחוק ברמת הרעננה, ויש שמגיעה רחוק מאוד, היא מגיעה מקדש ברנע על גבול מצרים. די, לפרדס חנה? והיא מגיעה עד אלינו, כן. היא פשוט ראתה את הלהקה ביוטיוב, והיא למדה את השירים שלהם, והיא ביקשה להגיע. והיא פשוט ילדה מדהימה, אי אפשר אפילו להסביר כמה. קוראים לה גיל קאץ. והיא מגיעה ככה כל שבוע כמעט. וואו, אז פעם בשבוע יש חזרה או יותר? אז היינו עושים פעמיים בשבוע, במהלך הקורונה ירדנו לפעם בשבוע. וכן, ואנחנו עובדים איתם גם פרטנית וגם ביחד כמובן, כי זה המהות. אז הפרטני, המטרה היא באמת לעבוד על היכולות האישיות. וכמובן, הילדים עם המוגבלויות, יש כל מיני דברים שלא פשוטים להם, נגיד... לפעמים השמיעה היא לא מספיקה בכדי שיוכלו להבין את הטונים כראוי. אז הם לומדים ממש להשתמש בכל החושים שלהם כדי להגיע לרמת שירה, שזה, את רואה באמת, את רואה שינויים אדירים. התקדמות. משהו, באמת. וגם כל מיני דברים. ילדים שלמשל קשה להם יותר להתבטא. יש אצלנו גם ילדים עם תסמונת דאון, ילדים עם... סליחה, יש לנו תסמונת דאון, כן. ילדים עם אוטיזם, ילדים עם CP. אז ההתבטאות העצמית שלהם מגיעה בדרכים אחרות. היא תגיע דרך תנועה. ואז זה נשים את הדגש. וזה פעילות באמת מאוד מאוד מיוחדת. ואתם עובדים עם מורים מקצועיים? עם אנשי אז, מקצוע? אז שוב, עד לפני הקורונה, כן, כי יכולנו כן. לשלם. היום אנחנו לא יכולים, אז אנחנו בעיקר מתבססים על התנדבות. אז כמו שאני עובדת בהתנדבות, כולם עברו לעבוד בהתנדבות, ולכן גם המורים המקצועיים כבר פחות עובדים איתנו, אבל אנחנו קוראים לכל מי שיכול ומעוניין להתנדב, ויש לו ידע בתחום. מה אתם צריכים, אם כבר מישהו מקשיב לנו ורוצה להתנדב? אז אנחנו עכשיו יוצרים מערך שלמעשה בכל פעם בחודש, אנחנו נעשה שיעור קבוצתי שהוא יהיה גדול עם מורה מתנדב, שהוא יהיה, הוא יכול להגיע מהתחום של קולנוע, של משחק, משחק מול מצלמה, גם שירה, גם תנועה, ממש כל הנושאים הללו, אנחנו רק מחפשים ואנחנו נשמח לקבל אנשים אלינו. ואתם תדעו לכוון אותם, בהחלט, ומה הילדים צריכים. בוודאי, הכל יעבור עם הכנה מאוד. אז מי שרוצה להתנדב עם כל המלאכים, אני ממש נראה לי מדהים בפרדס חנה כרכור. כן. אתם מחפשים. אנחנו באמת מחפשים, וזה אחר הצהריים, ואפשר להסתדר עם הכל מבחינת זמנים. אנחנו רק רוצים שיגיעו אנשים, ושנוכל להחזיר את המפעל לגמרי על הרגליים, כמו שזה היה לפני... כמו שזה היה לפני. לפני תקופת הקורונה. אתם גם מגייסים לו כסף, נכון? כמובן, כמובן. כן. אנחנו יצאנו בקמפיין, אנחנו
בעיקר לפני הקורונה, באמת שלא התבססנו בכלל על תרומות, זה היה נטו עבודה. והיום, בהתאם לזה שאנחנו עושים דברים בזום, אז העלויות הן באמת זהומות, מה שאנחנו מבקשים, אז אנחנו גם מבקשים תרומות. אז זה, יש לנו את קרן המלגות באתר שלנו, באתר כל המלאכים. הקרן, המטרה שלה היא ממש לסייע לילדים עם הצרכים המיוחדים mm-hmm. בתהליכים שלהם. ואפשר גם לשלם, גם כאילו לשים שם תרומה שהיא, כאילו, היא די לפי מה שטוב לכם, כן, זה, מה זה יכול להיות משקל פעם בחודש, וזה יכול להיות גם יותר, אבל באמת מה שמתאים לכל אדם. אז מי שרוצה, באתר של כל המלאכים יש כן. אפשרות לתמוך. נכנסים כל המלאכים, קרן המלגות. זה רק בקוף, תשימו לב, נכון, לא בכף. נכון. אבל, כן. אבל זה, אפשר לתמוך בכל רמת תמיכה בפרויקט המיוחד הזה. וכמובן שאם מישהו לא מסתדר, שזה גם חשוב להגיד, אז אפשר לפנות אלינו במייל שמופיע, אפשר לפנות אלינו דרך הפייסבוק, ואנחנו באמת נשמח לקבל כל תרומה, אבל בלי קשר שנייה לתרומות. יותר חשוב לי, באופן אישי, כמישהי שמובילה עכשיו את הפרויקט, להחזיר את הילדים לפעילות. והפעילות מבחינתי זה ההופעות שלהם. ובאמת לתת להם את התחושה שהם מצליחים, שהם בונים את עצמם, שהם שווים. שמוחאים להם כפיים. בדיוק, להרגיש את זה. אז אם יש אנשים שמאזינים, והם עובדים בחברות, או במתנסים, או משהו שיכול לקבל אותנו, ולתת לילדים את הבמה, זה באמת יהיה הדבר הכי, הכי חשוב, הכי מבורך בעיניי, ואני כל כך, כל כך אשמח אם תוכלו לפנות אלינו שוב במייל או בפייסבוק. ולהזמין אותנו להופעות. כן. נהדר. מה נשמע עכשיו? אולי בגלל שדיברנו הרבה על הקורונה, יש שיר חדש שאנחנו הוצאנו, שאני לא יודעת איך הוא כתוב לך פה. יש לי לב חופשי ויש כולנו אחד. כולנו יחד. אז נראה לי כולנו יחד. כולנו יחד. את רוצה להגיד על זה משהו? כן, אז כולנו יחד נוצר באמת מהתוצאה הזאת של הבידוד. אנחנו עשינו את זה ביחד עם לב גנים, עם הבתי אבות, כי גם האוכלוסייה של הילדים צריכים מיוחדים וילדים בכללי עברה איזושהי תקופה שהיא מאוד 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 קשה, ובמקביל אליהם גם אנשים בגיל השלישי התמודדו עם זה בצורה שהיא לא פשוטה ומעוררת השראה. ולכן חברנו יחד וכתבנו שיר, ומופיעים, אתם תוכלו לראות בקליפ, אבל גם הקליטו אותו, הילדים, דיירי לב גנים, אנחנו, וגם כל מיני אומנים שאתם ודאי מכירים. יאללה, בואי נשמע. לא מגיע להיות לבד לאף אחד, אף אחד, אף אחד לא רוצה להיות לבד לאף אחד, אף אחד לא מגיע להיות לבד. נעיר פנים, לחייך כמו החיבור שבא מהלב ותלב, ותלב רחוק ירגיש קרוב. אז בואו נתעורר ונבנה עולם יפה יותר ביחד, ביחד. אז בואו נתעורר ונבנה עולם יפה יותר ביחד. לכן כל אחד ואחד יחבק ויושיט יד ממטולה ועד ערד, ביחד, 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 ביחד. יפה יותר ביחד, ביחד. אז בוא
נעצר ושום דבר לא אותו דבר, אז נבחר להמשיך לחבק, נבחר להיות ביחד. ונבנה עולם יפה יותר, יפה יותר ביחד, יפה יותר ביחד. כן, בואו נתעורר ונבנה עולם יפה יותר, יפה יותר, יפה יותר ביחד. אוי, איזה קריאה נעימה. אפשר לשלוח את זה ישר לחברי המפלגות, ראשי המפלגות. בואו נתעורר ונבנה עולם יפה יותר ביחד. אה, מתאים. מתאים היום. כן. אבל מתאים לתמיד. איזה יופי, איזה יופי. שמעתי שם הרבה קולות מוכרים. כן, בקליפ כן. הזה. יש שם לא מעט. גם אפשר, מי שצפה, אם יצליח כן. לצפות, אז אפשר לראות שם את... קרן מור, ודורי בן זאב, ו... איך גייסתם את כולם? פניתם? כן, ניסינו. וזה בעצם התפקיד שלך? זה מה שאת עושה היום? זה ספציפית פחות התפקיד שלי. אני בעיקר מחפשת את כל הנושא הזה של להחזיר אותנו לבמות, להתעסק עם כל מה שקשור בגיוס של הכל, של כל דבר אפשרי. וכמו שאמרתי לך מקודם, אז ממש בדרך לכאן סגרתי לנו חתונה של זוג חמוד בדרום. חתונה? שהחבר'ה האלה יבואו לשיר בחתונה? כן, הילדים יגיעו לשיר בחתונה. זו לא פעם ראשונה שאנחנו עושים את זה, וזה יהיה מדהים. אז בעצם אתם מחפשים היום מקומות להופיע, לתת לילדים את החשיפה. נכון. את ההזדמנות להופיע לבמות, מול קהל אמיתי. נכון, נכון. לרגש. כן. להתרגש. להתרגש, בעיקר. כן. כן, לרגש ולהתרגש. אז מחתונות, דרך מופעי בחברות, אנחנו עושים... כל מי שמחפש משהו מיוחד ונוגע ללב. כן, עם ממש. עם ערך מוסף בעצם. בדיוק. ומה שחשוב זה באמת להבין שכאילו ברגע שמזמינים אותנו, זה גם נותן... תחושה אדירה לילדים, זה מעצים אותם בטירוף, וגם עוזר להמשכיות של הפרויקט הזה, וליכולת שלהם להמשיך ללמוד ולהשאיר את עצמם ולגדול, כי כל מה שאנחנו מכניסים מההופעות הולך ישירות לעמותה, כל מה שאנחנו מצליחים לקבל טיפה, אנחנו הולכים, כאילו, מעבירים מקרן המלגות, וזה באמת באמת חשוב. מקסים. אני רואה שאת מדברת על זה בכזה התלהבות ופשן עמוק, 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 ואת גם עושה את כל הדבר המופלא הזה בהתנדבות, שזה נשגב בעיניי, באמת מקסים. ואני רק שואלת מתי את בכנסת, בבקרים, נכון? כן, וגם לפני כן, אז היו לי לימודים ועבודה וזה, אבל אני חושבת שתמיד, זה גישה שלי תמיד, שקודם כל, ככל שיש יותר דברים, יש נכון. יותר זמן, ודבר שני, אם באמת רוצים משהו, תמיד מוצאים את הזמן, ופשוט אחרי העבודה, אני מתחילה לעבוד על זה. אחרי העבודה את מתחילה, את חוזרת, את מתחילה לעשות את ה... כן. לחפש איפה הם יופיעו, ואיך לארגן את זה. כן, כן. פשוט מקסים, אבל זה נותן לך הרבה. חד משמעית. כן. זה לתת זה לקבל, תמיד. לגמרי. כן. את גרה היום באזור שם, של הפרדסחן הקרקור? כן, אני גרה באזור שם. כן? כן. אז קרובה אליהם. כן. נהדר. והתחלתם כבר לעשות חזרות ולחזור לפעילות. אנחנו תמיד המשכנו גם, אנחנו לא רוצים לעצור את הפעילות לילדים אף פעם, ולכן פשוט ירדנו במספר המפגשים, אבל הפעילות ממשיכה. כל הזמן. אז הם, כאילו, אם מישהו רוצה שנגיע, אנחנו ישר מוכנים, זה לא... ואמרת לי גם שיש הרצאות של ישראל עצמו על הסיפור שלו. נכון, אז גם ישראל מעביר הרצאות על הסיפור הצבאי שלו, ועל כל התהליך שלו עם המלאכים, עם הילדים. אנחנו קוראים להם מלאכים. כן. ויחד איתו בדרך כלל מגיעים ילדים, ושרים תוך כדי, ואפילו יש לנו
כל מיני הרצאות שבהם אנחנו מלמדים את הקהל את התנועות, והם שרים איתנו את השיר ועושים את התנועות, וזה באמת מרגש את כולם וכל כך מקסים. עשינו את זה לאחרונה לאיזשהו מקום עבודה, איזשהו סטארט-אפ, וממש כולם הצטרפו אלינו ועמדו על הרגליים והתרגשו, ואחרי זה לא הפסקנו לקבל מהם הודעות על כמה שהם התרגשו, שזה היה מדהים. ובאופן כללי חשוב לי להגיד גם שאת ההרצאות האלה אנחנו עושים בהתנדבות לכל ארגון, לא ארגון, לכל יחידה צבאית. ואם אנחנו עושים מופעים, אז המופעים הם לצבא, אז זה בעלות שהיא כמובן מתאימה. מותאמת. כן. איזה יופי. אז זה גם מתאים, זה באמת מתאים לכולם, ואנחנו מצליחים להסתדר עם כולם. ושוב, הכי חשוב זה שהילדים ימשיכו להופיע וימשיכו לשיר. וזהו. לגמרי. תספרי לי ככה על איזה רגע מרגש שהיה לך עם אחד הילדים. יש לי רגע, יש לי רגע מצחיק שאני אספר. או, מצחיק זה טוב. אוקיי. אז עשינו איזושהי הרצאה, ובהרצאה ישבה לידי אחת הבנות. אחת הבנות עם התסמונת דאון. אוקיי. והיא ילדה מאוד שקטה. ואז... כאילו אחרי כל ההרצאה, היא סיפרה לי, פתאום התחילה לספר לי על זה שמשהו לא הסתדר לה, וזה נורא, נורא היה קשה לה, אז דיברתי איתה פשוט, לא חשבתי שאני עושה איזה משהו גדול במיוחד. ובסוף ההרצאה נכנסנו לחדר אחר, ואבא שלה ישב שם. עכשיו שוב, אני מזכירה, היא לא מדברת הרבה, ואז היא מושיבה אותנו, ואומרת, טוב, אנחנו צריכים לדבר. אז אני כזה, אוקיי. ואז היא אומרת, אבא, אני רוצה שמאי תהיה הבייביסיטר שלי. אז כאילו זה, היא פחות קלה ביחס לילדים האחרים, להתחבר ולבטא את עצמה, וכאילו מבחינתה לבקש משהו כזה, זה להגיד שהבן אדם שמולי עזר לי, עשה לי משהו טוב. אז אני בעיקר התפוצצתי, שנינו, כן? בעיקר התפוצצנו מצחוק מהסיטואציה. גם איזה אסרטיביות. כן, זה היה... ויודעת מה היא רוצה. היא ממש יודעת מה היא רוצה. וזה היה מאוד מצחיק. ואם אני אספר אולי משהו מרגש, אז שהקלטנו את הדברים למחזמר המוקלט, שאנחנו לא עושים אותו, אנחנו עושים אותו חצי מוקלט, חצי לא מוקלט. אז המחזמר שאנחנו מופיעים איתו אונליין, אנחנו, כשהקלטנו את החלקים המוקלטים, אחרי תקופה כל כך ארוכה, שהילדים לא היו ביחד בכלל. כאילו המקסימום שהרשנו להם, זה היה שני ילדים, כלומר, ילד עם צרכים מיוחדים וילד מכיל באותו חדר, וזהו. ופתאום כל הלהקה הייתה ביחד. והם שרו... וואי, איזה שיר זה, אני כבר לא זוכרת. אני חושבת שאולי זה היה כל המלאכים. כן, זה היה כל המלאכים. הם שרו את כל המלאכים, והקולות שלהם ביחד, ולראות אותם עם ישראל ו... כאילו, לראות אותם יחד, מתקשרים אחד עם השני, אחרי כמעט שנה, שזה לא היה. בטח, זו שמחה כזאת של השירה. אני לא יכולה להסביר אפילו מה עבר לי בגוף, וממש, זלגו לי דמעות, אני כל כך כל כך התרגשתי, ולא הייתי יחידה, כמובן, זה משהו, זה רגע כזה. שכולנו היינו שותפים לה, וזה היה פשוט מדהים. איזה יופי. מדהים, כן. נשמע עוד משהו? כן. לב חופשי. זה בהופעה חיה? זה גם הופעה חיה, כן. רוצה משהו לספר? או שאחר כך? לא, אפשר פשוט לשמוע. פשוט לשמוע, לב חופשי, כל המלאכים בהופעה חיה. מתגלה, מתגלה עליי.
ששברת לי את הלב. זה קאבר. כן, נכון. איזה עיבוד יפה. ללב חופשי של מוקי. של מוקי, כן. כן, והעיבודים הם, כמו שדיברנו קודם, של ישראל. חשוב לי גם לציין שיש לנו את ישראל, ויחד איתו המתנדבים הנוספים שלנו זה אמיר, שהוא המפיק שלנו, ואורית, שהיא המנהלת אדמיניסטרטיבית. ואנחנו הצוות שעובד ככה, יחד עם הנהלה מקסימה, ועד, למעשה, ועד מקסים של העמותה, שהוא מורכב מהורים של הילדים. וואו. וככה כולנו ביחד למען המטרה המשותפת הזאת. כמו בשיר. כן, כן. מקסים. אני רוצה לשאול אותך קצת על הילדים הרגילים שמגיעים. אוקיי. זאת אומרת, איך הם מגיעים? זה לא מובן מאליו שההורים נותנים לילדים להצטרף למקהלה כזו. בדרך כלל זה מופרד, יש כאלה וכאלה. אבל פה זה ביחד הזה, זה לא מובן מאליו. זה לא כל הורה נותן, או לוקח את הילד שלו ל... אז מי מגיע? אז באמת שרוב הילדים מגיעים מלהקות אחרות שישראל מנהל, והם צריכים להיות ילדים באמת בוגרים יותר, ועם יכולת הכלה גבוהה יותר מילדים אחרים. איזה גילאים? יש לנו באופן כללי המנעד הוא מגיל 6 עד גיל 26 היום. וואו. שה-6 וה-26 זה ילדים צריכים מיוחדים, אז... הילדים המכילים הם ילדים בבית ספר היסודי, חטיבות ביניים. המכילים, כן. זה חשוב לנו. כן. זהו, ובאמת הם נבחרים, ושזה גם מאוד משמעותי, כי הם מרגישים בזה איזושהי תחושה של נבחרתי למקום הזה. והדינמיקה, אפשר לראות איך היא משתנה. לא בהרבה מפגשים. ממש לא בהרבה מפגשים, הם באמת, זה כל כך מיוחד לראות, אני חושבת שדווקא בגלל שהם ילדים, והעמדה שלהם אולי לא הכי מגובשת, או לא יודעת מה, הם יודעים לראות את האחר כפשוט אחד מהם. ממש מדהים. כן, כן. את רואה תגובות אחרות, כאילו לאורך הזמן? כן, למרות שבאופן כללי אני חייבת לומר שהם רובם ילדים שבאמת מגיעים עם היכולות האלה, והם באמת אפשר לראות אותם מחבקים את הילדים, והם הופכים להיות... חבורה, ביחד. כן, כן. נהדר. וההורים גם של כולם, אני מבינה, גם מאוד מעורבים, ונהיו חלק מהדבר הזה. כן, זה חשוב לנו, במיוחד ההורים של הילדים, של המלאכים, של הילדים המוגבלויות, אבל כמובן שגם ההורים של הילדים המכילים, ומביאים אותם לכל מקום, תומכים בכל דרך אפשרית, כי אנחנו קבוצה מאוד מאוד מגובשת, זה אין ספק. מקסים. על מה אתם עובדים עכשיו? אז אנחנו, מעבר לדברים שסיפרתי קודם, אנחנו לאורך כל הזמן, הילדים עובדים גם על כתיבה יוצרת. הם כותבים בעצמם. כן, כותבים בעצמם. וואו. ויש הרבה שירים שהילדים כותבים, כותבים גם אחד עם השני. ישנם תוצרים של ילדה עם מוגבלות וילדה מכילה, כל מיני תוצרים שונים שהם באמת עושים בצורה פנומנלית. אז מה, סדנאות כתיבה והלחנה? בעיקר כתיבה, יש ילדים שהם, נגיד, יש לנו את, יש לנו שלושה ילדים שמנגנים, מהילדים המיוחדים, שמנגנים על כל מיני כלים, וגם להם עוזרים עם הנושא הזה. וזהו, וחוץ מזה, אנחנו בעיקר עובדים איתם על הנושא של הטקסטים. וזהו, והם יוצרים באמת יצירות ש
כל משורר יכול להתקנא. ממש, ממש, באמת, כאילו, הם לא כאילו באמת, הם מביאים ממש דברים, פנינות, משפטים שהם כל כך מדויקים וכל כך באים מהלב, ואנחנו מאוד רוצים להוציא את זה החוצה. אז אנחנו מקליטים את זה איתם באופן בסיסי, אבל כרגע אנחנו... מין סקיצות כאלה. כן, יש לנו סקיצות של רוב הדברים, וסקיצות גם בעיקרן משותפות, ואנחנו מאוד רוצים עכשיו כפרויקט להוציא את זה כאלבום. אז עכשיו זה הגיוס העיקרי שלנו, אנחנו מגייסים עכשיו בשביל האלבום. אז כן, אז שוב. על מה הם כותבים, מעניין? מה הנושאים? יש נושאים שקשורים באמת בעשייה שלהם, בעשייה האומנותית שלהם. ילדים שכותבים על החלומות שלהם, על לאן הם רוצים להגיע עם כל מה שהם עושים פה. שזה מאוד מרגש לראות לאן הם רוצים להגיע. ויש אנשים ש... על אהבה? זה... נראה לי עדיין לא אגיל. אוקיי. אבל הם כותבים הרבה על אולי כן אהבת חינם. כאילו אהבה בין בני אדם שהיא אולי לא הרומנטית, אבל יש ממש... אני חווה שאני לא יכולה להשמיע את זה עכשיו, אבל יש ממש כמה שירים שמדברים על אהבת חינם. וזה מדהים, זה מדהים, כן. אמרת לי שיש ילדה מיוחדת אחת ש... כן, יש ילדה מיוחדת שהיא תותחית הטקסטים, היא משוררת ברמות הכי גבוהות, קוראים לה סיוון. נורא רציתי שהיא תהיה פה היום, אבל לא הסתדר. מחמת הקורונה, נכון? כן, כן. וסיוון כותבת שירים מיוחדים, איזו שכתבה, נגיד, על אהבת חינם מצורך העניין. והיא ילדה עם הרבה הרבה מאוד קריזמה. שזה ממש מיוחד לראות. כאילו, אי אפשר לפספס אותה, שהיא נמצאת סביבך או על הבמה, היא זוהרת ופורחת. לסיוון יש תסמונת דאון, ואבא שלה הוא גם היושב ראש של הוועד. והם ממש ממש פעילים, ואני מודה להם לגמרי על כל העזרה, זה זמן טוב להגיד. וזהו, ואני ממש מקווה שאנחנו נוכל להוציא את השירים האלה. אני בטוחה. שכל הילדים. מה, אין לי סופן בכלל. תראי אותך. את כל כך... ננסה. זה בוער בך. כן, לגמרי. אין מצב שזה לא יקרה. כן. אני ממש, אנחנו עובדים על זה הכי קשה שאפשר, ואני... שוב, אני אפנה לכל מי ששומע. מי שיכול להזמין אותנו להופעות, מי שיכול לתרום לנו לקרן המלגות, בבקשה, תפנו אלינו. Just do it. ואנחנו רק... איזה יופי. רק מחכים. אני בדרך כלל בשלב הזה של התוכנית שואלת ככה את האורחים שלי על חלומות שלהם לעתיד, על החלומות שלך בנוגע לעמותה. אז אני מבינה שאנחנו רוצים להוציא דיסק, שהולך לצאת דיסק. בעזרת השם יצא דיסק. שהולך לצא דיסק, עם השירים שהילדים כתבו, וכל אהבת חינם וסיבה. השוויוניות, חשוב להם ממש להראות שהם שווים לכל אחד אחר, וגם לי חשוב להעביר את זה הלאה. הם כמו כל אחד אחר, והם ילדים עם רגשות ועם יכולות ועם אהבה, ובאמת רגשות כאלה מדהימים. באמת, לקבל חיבוק מאחד מהם, זה ממלא לך את כל היום, אי אפשר... רואים אליי, מדהים. אז כן, אז זה באמת, נראה לי, החלום הכי גדול בשביל העמותה. שהדיסק הזה יצא. כן. יש עוד דברים שהיית ככה רוצה, איפה היית רואה את זה בעוד ככה 5 שנים? אני... גם אותך באופן אישי. אז אני אתחיל... חושבת שתישארי בשדה החברתי, אני פשוט רוצה להשאיר אותך בשדה החברתי. אני בטוחה שאני אשאר בשדה החברתי. שלא תישאבי לי לעולם המשפטי. אני בטוחה שאני אשאר בשדה החברתי, אני חושבת שזה הדבר שהכי הכי בוער בי, וזה משהו שהוא פשוט ב-DNA שלי, אני לא מסוגלת בלי זה. ובאמת, אם אני אחשוב שנייה על הבקשה האישית שלי, אז אני גליתי פסוד קטן, שרק לאחרונה גיליתי למישהו, לבן זוג שלי. למישהו מיוחד. כן, שאני אגלה אותו כבר כאן בפרהסיה. זה שכשמי שהייתי ילדה, אז תמיד הייתי כזה מתפללת לעצמי בערב. וקודם כל כזה מבקשת כל מה שאני יכולה בשביל אנשים אחרים, ואז
תמיד אומרת לעצמי, אוקיי, בסוף אני יכולה להשאיר משהו קטן לעצמי. והמשהו הקטן הזה היה תמיד, אני רוצה להיות אישה משמעותית בעולם הזה. וואו. חשוב לי לגדול ולדעת שעשיתי משהו טוב לחברה. והפידבק של זה, זה אם אנשים אחרים יראו את זה בי. כי את יכולה לעשות דברים ולחשוב שאת עוזרת, אבל אם מישהו אחר לא רואה את זה בך, אז כנראה זה לא זה. דווקא פה אני חולקת אלייך, אבל אנחנו נדבר על זה אחרי התוכנית. יכול להיות. אז אני מקווה שאני אוכל לשנות מספיק בצורה חיובית, ולסייע בצורה חיובית בכל דבר שאני אוכל לגעת בו. ולכל המלאכים אני מאחלת שאנחנו בעיקר נגדל ונצליח להרים את הפרויקט הזה לכלל הארץ, כי יש הרבה מאוד... לשכפל אותו אולי. יש הרבה מאוד ילדים שפונים אלינו מהרבה מאוד מקומות, ואין לנו כרגע את היכולת הכלכלית להסיע אותם עם, כן. עם זה, כי הרבה מהם נמצאים בהוסטלים ודברים כאלה, אז אנחנו צריכים... אין לנו את היכולת גם להגיע אליהם בשלב הזה, ואני מקווה שאנחנו נצליח להיות מספיק חזקים וגדולים. ובעצם לשלב אותם בחברה של כולנו באמצעות אמנויות הבמה. נכון. של שירה ויצירה ומשחק נכון. ותנועה והופעות. כן. וקהל. כן. וואו. בהחלט זה. מקסים. אני רוצה כל כך להודות לך. קודם כל על מה שאת עושה. ואם דעתי נחשבת, את כל כך משמעותית. וכל כך נראה לי רק בתחילת הדרך. ומביאה כל כך הרבה יופי וטוב, שזה פשוט היה לי לעונג ולכבוד להריח אותך. תודה רבה. לי היה נחמד מאוד להיות פה. כן, נחמד פה, אה? כן? ממש. נעים. נעים. לא קר כמו בחוץ, זה בטוח. כן, לא, ממש כיף. אבל ממש נחמד. ממש כיף. וזהו, ואנחנו ניפגש ונשמע את האלבום החדש של כל המלאכים. בקרוב. בקרוב. אני אזמין אותך שוב, ואנחנו נשמע אותו במלואו. בסדר? כן, תודה רבה. אז המון תודה, וברכות גם לישראל, על הפרויקט המאמם הזה שהוא יצר. ממסר, אני בטוחה שהוא שומע אותנו. ולכל ההורים, והילדים, המכילים, והמלאכים, ונהדרת. ממש תודה שבאת. תודה לך, תודה רבה. להתראות, ולכם גם, נתראה בעוד שבוע, בעוד תוכנית של אנשים להם חיכינו, עם עוד אנשים טובים כאלה, כמו מאי, ויום רביעי, בשעה 5, ועד אז... שיהיו לנו בשורות טובות. חג שמח. וחג שמח! וואי, תודה שאת מזכירה לי. חג שמח, חג חירות, חג אביב. רק טוב. להתראות.